זכינו שהחיינו לסיים את המסכת הקטנה בכמות 24 דפים והגדולה באיכות. למדנו דברים רבים וזכינו, אלה שנמצאים איתנו פיזית, אלה שצופים בנו. וכבר היה רבן גמליאל ארבע שורות מתחתית עמוד כ"ד עמוד א'. וכבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכים בדרך ושמעו כל המונה של רומי מפלטה ברחוק 120 מיל. סיפור ידוע על ארבעת התנאים שהם הלכו סביב רומי. הרעיון הוא שהם הלכו באזור שהיה נשמע רע של רומי. רבנו גרשום מסביר לנו כאן שזה בית של רומי, כמו הבית הסימבולי של הרומיים. יש מפרשים שאומרים שזה היה 160 קילומטר מהרעש. הרעיון הוא שהם ראו את אותם רשעים שהחריבו את בית המקדש, שמחים וצוהלים עם ריבוי אנשים וחיים חיי רווחה גשמית. אז והתחילו, אז שלושת התנאים שהם רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע בוכין ורבי עקיבא משחק. רבי עקיבא חייך לעומתם שהם בכו. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, ואתם מפני מה אתם בוכים? ענה להם בשאלה, אתם בוכים בגלל סיבה. אני מחייך. אמרו לו, הללו קושיים שמשתחווים לעצבים ומקטרים לעבודת כוכבים, יושבים בבטח והשקט. אותם אלו הרשעים שהחריבו את בית המקדש, זה נקרא קושיים בלשון גנאי, שהם מקטרים לעבודת כוכבים, רואים אותם כביכול חיים בחיי רווחה ותפאורה. ואנחנו, שאנחנו רואים את המקום הקדוש לנו, בית הדום, רגלי אלוהינו שרוף, דה בית המקדש שרוף, כבדה לתמוד בית, באש ולא נבקיע, אנחנו רואים כזה חורבן הבית, חורבן פיזי, חורבן רוחני, כמובן שעד ימינו רואים את עדיין את הדבר הזה. אמר להם, לכך אני מצחק, זו באמת הסיבה שאני או מצחק או משחק, ומה לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. אם אתם רואים אנשים שעשו כאלה עבירות, והם מקבלים כביכול שכר גשמי בעולם הזה, על מעט מאוד דברים חיוביים שהם עשו פה, כפי שערוך לנר ואחרים מסבירים, זה פשוט איזושהי תמורה מסוימת. תחשבו, לעומת זה, מה שכר המצוות. סיפור שני, שוב פעם אחת היו עולים לירושלים כיוון שהגיעו להר הצופים קראו בגדיהם. יש פה עניין שיש הרבה פוסקים שהולכים כך הלכה למעשה, רבנו גרשום מביא את זה, פשוט רואים את חורבן הבית עדיין שבית המקדש לא נבנה וקוראים בגדיהם כיוון שהגיעו להר הבית ראו שועל שיצא מבית קודש הקודשים. ראו דבר שקורע לב, רואים שמקום כזה קדוש, שועל יצא ממנו, אחרי החורבן. התחילו בוכים ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב עליו, הזר הקרב יומת, ועכשיו שועלים הלכו בו ולא נבכה. התורה אומרת בפירוש שהמקום של בית המקדש, מישהו שהוא לא זכאי, לא מבחינת טהרה ומבחינת סמכות, לא רשאי להיות שם. פה רואים המצב של החורבן עד כדי כך, ששואלים הלכו בו, כמו שהנביא ירמיה ניבא בספר איכה פרק ה', היה החטא הגדול של שנאת חינם, וכתוצאה מזה, זה השואל, ארוך לנר אומר, שזה הסמל של החיה שמייצגת את הארמומיות. ועכשיו רואים שזה השואל יצא מבית המקדש, זה כמובן סיבה לבכות. אמר להם, לכך אני מצחק. אמר להם, זה באמת הסיבה שאני מצחק, דכתיב, הוא מביא פסוקים ידועים מספר ישעיהו, פרק ח', ויעיד אלי עדים נאמנים את אוריה הכהן ואת זכריהו בן יברכיהו, וכי מעניין אוריה אצל זכריה. איך ייתכן ששני הנביאים האלה, אוריה, זכריה, יש להם עדות על אותו הדבר? אוריה במקדש הראשון וזכריה במקדש שני. כל אחד מהם היה בתקופה אחרת. עכשיו, יש פה תוספות שעוד מעט נשוחח עליו, שהוא טוען שזה לא דברים כל כך מדויקים, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אלא, תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. פסוקים מקשרים בין שתי הנבואות.
זאת אומרת, אותה מידה שנתקיימה נבואת החורבן, נבואת הפורענות, שאוריה חזה, באותה מידה תתקיים אותה נבואה חיובית שהנביא זכריה ניבא. עכשיו, השאלה היא, דבר ראשון, בית הלוי מביא שזה בעצם קיום שלה נראה כקללה בפרשת בחוקותיי והשימותי את הארץ. אז זה כאילו דבר חיובי שארץ ישראל לא מקבלת את אותם עובדי עבודה זרה, וכל זמן שהיהודים בגלות, אז יש את השממה. אז שהוא ראה שועל יוצא משם, הוא ראה את זה באופן חיובי, שתתקיים הנבואה. בסוף מסרת כתובות, הרב היידלסהיימר, זיכרונו לברכה, מסביר את הגמרא הידועה בכתובות בדף קוף יהוד א', רבי אבא מנשק כיפי דעקוף, שכל האומות הישמעאלים, אני מצטט את דבריו, ואחר כך הנוצרים הוציאו אלפים מורבבות ליישב את ארץ ישראל ולא הועילו כלום, והארץ נשארה בשוממותיה, רק על ידי יישוב ארץ ישראל תתיישב ארץ ישראל. ולפיכך כשראה רבי אבא שעכו שממה והארץ קשה כמו סלע, נשק עפה הארץ, כי בזה נבחן שארץ ישראל קשורה לעם ישראל בקשר בל ינותק. וזה בעצם הרעיון של הפסוק שאומר, כי אם מאוס מעצתנו, קצבת עלינו עד מאוד. הנביא ירמיה אומר בסוף איכה, בפרק ה', השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם וכו'. אז הגמרא בגיטין בדף צדיק עמוד א', מביאה את השיטה של רבי עקיבא, שיכולים לגרש במקרה שהוא מצא, אפילו במקרה שמצא אחרת אימנה. אז זהו הרעיון פה מבחינה יותר, מה שנקרא משלית, שהוא אומר, השיבנו השם אליך וחדש ימינו כקדם, שאפילו אם אנחנו מאוסים בעיניך, בכל אופן לא מצאת אחרת שנאה מאיתנו. וזה הוויכוח בין, בין חכמים לרבי עקיבא. רבי עקיבא הסביר שאפילו לשיטתו, אם הוא מצא נאה ממנה, הוא יכול לגרש. בכל אופן, אצל בני ישראל, הקדוש ברוך הוא לא מצא מי שנאה מעם ישראל. למה? כי שואלים הלכו בו ולא אומה אחרת. כך שעדיין אנחנו קשורים לקדוש ברוך הוא ואנחנו מבקשים, השיבן השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. נאו, רק בוא נגמור את סוף הסוגיה. אז הוא אומר פה, קשר בין שתי הנבואות, תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה, באוריה כתיב בספר מיכה דף ג', לכן בגללכם ציון שדה תחרש, בזכריה כתיב עוד ישבו זקנות, זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירש שלא נתקיים נבואתו של זכריה, כי יכולתי לחשוב שזה לא יקרה, כביכול, כי לא, הדברים לא התממשו, למרות שאני מאמין בנבואות. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, עכשיו, כמה שזה נראה דבר קשה, אבל הנבואה התקיימה, רואים את עיר הקודש ירושלים והר הבית לגמרי שוממים, בידוע בוודאי שהוא אותה רמה של נביאות אמת, ידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת. יש קשר גדול ביניהם, אבל הסיום הוא מאוד מעניין. בלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. יש כמה נקודות שפה כדאי להוסיף. דבר ראשון, התוספות פה. התוספות פה מדבר על העניין הזה של הקשר בין הנבואות וכולי. הוא מעריך בדברים, אבל בסופו של דבר הוא אומר משפט מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, היי נבואה לעתיד לבוא, או לפני כן, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות היא לעולם הבא, דלמה היא בעולם קודם גולה, תכף נסביר את זה, ובסוף הוא אומר, היי נבואה לעתיד לבוא, שהרי עבר בית ראשון ובית שני שלו הייתה תחיית המתים, וניחה הכל והשם יזכנו לראות משיח, אמן. אז כמה נקודות. הסבא מקלם, נתחיל איתו. הסבא מקלם אומר דבר יוצא מן הכלל,
כמו שהמשנה במסכת ברכות בסוף הפרק האחרון אומרת, שם כתוב על החייב אדם להודות על הרעה כשם שהוא מודה על הטובה. פה אומרים בלשון הזה אמרו לו. מה זה בלשון הזה? צריכים להגיד אמרו לו. מה זה בלשון הזה? אז הוא מסביר, הסבא מקלם, שפה לפי התוספות וכולי, לפי המשנה בסוף ברכות, צריך להודות להשם גם על הצרה, לא רק להודות להשם על הישועה. זה הלשון הזה. עודך כי עניתני, שגם הצרה יש בה מד מסוים, פן מסוים של תחילת הגאולה. ועוד דבר מוסבר, שעוד ישבו זקנים, ושם כתוב בפסוקים שזה לפי התוספות פה, שאיש משענתו. מה הכוונה משענתו? מה זה? סתם מדברים על המשענת. אז הרעיון הוא שבשפה העממית שלנו הוא קם לתחייה, והוא זכאי, וכביכול יש אלה שלא. אז הוא בא ואומר, תראו, ומה עם כל אלה ששמעו את השיעורים שלי? ומה עם בני המשפחה שלי? ומה עם אלה שלמדו איתי חברותות? ומה עם אחרים שסייעו בעקיפין וכולי? המשענתו זה בעצם מביא לתחייה. עד עכשיו כביכול רק הזכאים. כעת, וזה הרעיון של עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו שחוזר על עצמו, שברוך השם, יש את אותם מורי הוראה וגדולי התורה, שזקנים וזקנות, זקן זה שקנה חוכמה, ואם אנחנו מקושרים אליהם, אז זה מי שמחובר לגדול בתורה, הוא יזכה שהגדול ישחרר אותו, ישחרר את כל אלה שמסביבו. וזה באמת דבר נפלא שיכול לתת הרבה חיזוק לנו, אלה שיכולים פיזית לבוא יום יום לשיעורים, ואלה שיכולים לצפות וכולי. כל הרעיון של הדור שלנו זה אמונה. הכל באמונה, אפילו במצבים, כמו שהסבא מקלע אומר, שהכל מתמוטט מול העיניים, ורואים כל כך הרבה דברים קשים שקורים לאנשים, דווקא מתוך כך צריך להיות באמונה. כי בינינו, זה לא חוכמה גדולה שהכל הולך כמו שצריך. אנשים באים, משקיעים את עצמם בלימוד התורה, לא בשביל כבוד, לא בשביל כסף וכולי. וכמובן שחייבים להזכיר פה גם את אותם בנות המשפחה של אנשים שהצטרפו ומצטרפים אלינו. הגאון מבילנה אומר שכשמגיעים לסיום, תמיד צריך לזכור שהאותיות שלפני הסיום, לפני הסמך יש את מם וקף, לפני היוד יש ו' וד' שביחד מתחברים, מם וקף זה 60, ו' וד' זה 10, ו' וו' ומם יש עוד פעם אותו רעיון, שמם כפול 2, וכולי. So, הרעיון הוא שכל יום אנחנו רואים מצד אחד את הגלוי, את אלה שבאים ללמוד, ואנחנו יודעים שיש גם את הנסתר. זאת היא האישה שתמכה ושלחה את הבן אדם לשיעורי תורה וכולי, ונתנה את כל ויש כמובן חלקה בדבר. אז אני מבקש מהציבור הקדוש אחר כך לקחת מהסעודת מצווה של הסיום ולהביא את זה הביתה, שיהיה גם פיזית זכות במצווה. כפי שאתם יודעים, הרבה פעמים אנחנו מסיימים עם איזשהו דבר קטנצ'יק על פי הסוד. מסכת מכות יש בה שלושה פרקים. יש שאלה ידועה למה זה מכות ולא מלכות. מכות בגימטריה זה 466. בכוונות הארי הוא אומר שזה הכוונה היא למלכות. יש שמות, שם קסה, קמז, קלנה. זה שמות של אהיה, שזאת אסרתו אמו. זאת אומרת, אמה זה שם אהיה שיש בו שלוש מילויים. יש ביודים, יש באלפים, ויש באיים. במילוי יודים באלף וביוד, בסך הכל יש פה 161, באלפים אלף זה 143 כמן, והאין זה האלף למד, זה פי, היי, יוד, היי, זה קופנא, סך הכל 151. הארי אומר שמכות זה משל שים, מה שנותנים מכות, מלכות, כן? אז יש שילוש, אחד בחזה ושתיים בגב, מימין ומשמאל, איך שלמדנו, שזה כנגד קסה, איך שאמרנו, קמז, קלנה. בגימטריה, קסה, קמן, קלנה, זה 455. 10 עתיות זה
תנאים, עשר אותיות, תסה הכולל, אז זה תסב, זה 466 בגימטריה, זה, לכן זה נקרא מכות ולא מלכות, שבמילה מכות יש תסה, כמז וקלנה, עם עשר האותיות וכולל, שזה כל הכוונות של הארי, לכן המקובלים אומרים שזה הסיבה שהמסכת שלנו נקראה מכות ולא מלכות. אז איך שאמרנו, הנחמה הגדולה, שאנחנו יודעים כמו שיש קשיים, בסופו של דבר, דווקא מתוך הזה יהיה הגאולה. ולכן אנחנו מקפידים בלשון הזה, בלשון הזה עודך כי אני תני, לזכור תמיד שדווקא מתוך זה תבוא הגאולה. נקודה אחרונה, לפני שנגיד את ההדרן, זה נקודה שמביא בשם האדמור מגור, זיכרונו לברכה, השפת אמת, במשנה, בדף כ"ג עמוד א', ואמר רבי חנינא בן גמליאל, מה אם העובר עבירה אחת נוטל נפשו עליה, העושה מצווה אחת על אחת כמה וכמה, שתינתן לו נפשו. אז הדמיון הוא לא כל כך ברור. עבירה נוטל נפשו אפילו שיש לו כמה. במצווה שתינתן נפשו, זה רק אם אין לו עבירות. אבל ההסבר הוא שאדם לא יכול לקיים מצווה כתיקונה, שהוא עדיין לא תיקן את העבירות שלה שהוא עבר. ולכן זה כל עניין שהוא עושה מצווה תיקונה, אז בוודאי העבירות שהיו לו התקנו, ולכן תינתן לו נפשו שניטל ממנו על ידי העבירות. זה גם הפירוש בגמרא במסכת קידושין, בדף למדת עמוד ב'. הגמרא אומרת, ישב ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושה מצווה. זה כמו שכתב רשי, שבעבירה שבא לידו וקפה יצרו ולא עבר, אין מצווה יתרה מזו. זאת אומרת, באותו כהי גבנה שנתקנו העבירות שעשה, יכול גם לקיים מצוות כתיקונה. נקודה אחרונה, אמרנו פה בגמרא, שלנו מסכת מכות בדף כ"ד עמוד א', וכבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע בן עקיבא, מלכים בדרך, כפי שהזכרנו, ועל על, על, על מה לעוברי רצונו הוא ענה, על אחת כמה וכמה לעושה רצונו, לעוברי רצונו, מה הרעיון? כי ממה שיש שכר לעוברי רצונו, בעולם שלנו, בעולם הזה, על קצת מצוות שעושים, מזה אפשר להכיר את המתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא. וזה עצמו, המחשבה הזאת, ההלך, המחשבה הזאת נותן שמחה. זה מה שדוד המלך עליו השלום אומר בתהילים, בפרק ד', פסוק ז', רבים אומרים מי יראינו טוב, או נתת שמחה בליבי מעת דגנם ותירושם רבו. אז רשי מסביר שם בתהילים, רבים מישראל יש שרואים את אותם עובדי כוכבים ומזלות, באושר ובשלווה, והם אומרים, מי יראינו טוב להיות עשירים, משיגי תאווה כאלו. אבל אני לא מקנה בהם, כי שמחה נתת בליבי, דוד המלך אומר. בטוח אני, אם למח איסב כך, לא עושה רצונו על אחת כמה וכמה לעתיד לבוא, שהוא יום קיבול שכרם. זה בעצם לשון רשי, וזה באמת ממש פה. זה מה שאנחנו אומרים שבעיניך חכמים היה נראה כל אמונה של רומי כמו מעין חילול שם שמיים. אבל בעיני רבי עקיבא זה היה אדרבה, קידוש שם השם, שמזה ניכר השכר של הצדיקים לעתיד לבוא. הדרן הלך אלו אלוקין וסליקה למסכת מכות, הדרן הלך אלו אלוקין וסליקה למסכת מכות, הדרן הלך אלו אלוקין וסליקה למסכת מכות.